אחר, ויש שם ג'דרה. איזה כיף, אני כל כך אוהב מג'דרה. אז אני עושה לי צלחת, אבל זה קצת יבש. צריך משהו שירטיב את המג'דרה ואת הטעם לא ישבש. עם מה אוכלים מג'דרה? עם יוגורט, אבל אני טבעוני. כוס עמק! טוב, לא נורא, נאכל מג'דרה קצת יבשה. בכל זאת הפרות סובלות יותר במחלבה. אבל איזה טעים זה מג'דרה עם יוגורט, נמאס לי לאכול הכל מבחינה. שמעו, טבעונות זה לא כל כך